העולם מחפשים אהבה. כמו שכבר דיברנו על זה בעבר, יש מושג בקבלה ובחסידות שנקרא אהבת קדומים. מהי אהבת קדומים? האהבה שהנשמה הרגישה לפני שהיא באה לעולם. כשאנחנו באים לעולם, לכן אנחנו רואים שכל העולם הולך ומחפש את אור האהבה. הגעגועים הפנימיים, הלא מודעים, של הזיכרון הפנימי בנשמה, לאהבה שהיא הרגישה לפני שהיא באה לעולם, כל הזמן מניע אותנו וגורם לנו לחפש את זה. אומר רבנו, איך אפשר לזכות לזה בעולם הזה? יש שתי עצות לדבר. אחד, אומר רבנו, ככל שאדם זוכה יותר להתפלל על עם ישראל, ואם זוכים להתפלל במסירות נפש על עם ישראל, זוכים להשיג את אור האהבה שבדעת. אור האהבה שבדעת זה אור אהבת קדומים. נקודה שנייה שאומר רבנו, לזכות לאהבת קדומים זה, על ידי שאדם זוכה לחבר ולקשר את מחשבתו עם הרגשות שיש לו בלב. ועיקר העבודה בזה, במשפט אחד זה, תמיד לחפש את הטוב של ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. לשים לב שאנחנו לא כועסים, לא מקפידים על הקדוש ברוך הוא, על מה שהוא עושה בעולם. ככל שאנחנו יותר מחוברים עם הנקודה של לראות את הנקודה הטובה, כמו שהיה אומר רבי עקיבא, כל מן דוד רחמנא לטב אביד, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה הכל לטובה, ככל שאנחנו זוכים יותר להתחבר עם זה, זוכים להרגיש ולהאיר בתוך הלב שלנו את האהבה שבדעת. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.